וביקשה מאבי לבוא איתה לבית החולים בלינסון לבדיקת רקמות. אמרנו, אני צריכה מישהו שיעבור איתי בדיקת רקמות, רק על מנת להראות את זה למוסדות השונים, כדי שאני אוכל כנראה לקבל קצבת אם חד-הורית, אבל אין רלוונטיות לתוצאה אם אתה אב או לא אב. מכאן השתנו חייו של אבי. בבדיקת הרקמות בבלינסון נקבע כי הוא אבי הילד. הבחורה הגישה כנגדו תביעת אבהות ותביעת מזונות בסך 2,000 שקלים לחודש, הרבה כסף בשנות ה-90. אחרי 4-5 חודשים תופסת את אשתי ואומרת לה, יש לי ילד מבעלך. אשתי נפל עליה העולם. איזה אדם יכול לקבל דבר כזה ולא להזדעזע? אף אחד לא האמין לי, גם לא האחים שלי, גם לא הקרובים אליי שידעו, אף אחד לא האמין לי. ואני עם עצמי, אני יודע שזה לא. עם השנים הסכומים תפחו, ואבי המשיך להיאבק בבית המשפט על חפותו. כל הזמן הסתיר את המקרה מבני משפחתו עד ש... הגיע המכתב מהעורך דין מבית משפט שאני חייב 400,000 שקל, שאחד הילדים פתח את זה, ואז הגדול פתח את זה במקרה, ואז נודע לו הסיפור, והוא היה בהלם קרב. הסיפור הזה לכל אוזן של בן אדם מהיישוב יישמע כסיפור הזוי, תלוש מהמציאות. איך תיתכן בדיקה שקובעת שאתה אבי הילד, בדיקה לסיווג רקמות, חתומה על ידי שתי רופאות, איך אותה בדיקה במרמה יסודה, אולי, או בטעות. לבקשת בית המשפט בוצעו עוד בדיקות אבהות בבתי חולים שונים. אנחנו מגיעים לדיון ואנחנו שומעים את התוצאות מוקראות על ידי השופט וחשכו עינינו. מתברר שהבדיקות בשיבא קובעות באופן מפורש, אין התאמה, דהיינו אבי איננו אבי הילד. בית המשפט ביטל את תביעת האבהות ואת תביעת המזונות. אחרי 18 שנה, אבי יכול סוף סוף לחזור לשגרה. נשאר לי צלקת, אשתי גם יש לה צלקת גדולה, שאנחנו גם כבר בבית המשפט גירושין, אני כמעט גרשתי ממנה. אנחנו ממשיכים בסדר.